שלום חברים, הגענו ל-100 הרשמות ביוטיוב וכמעט 20 אלף צפיות, אז אני חוגג ונותן לכם מדריך איך לעשות מסך ירוק בלי מסך ירוק. קבלו. מה נשמע חברים? היום אני אראה לכם מדריך איך עושים מסך ירוק בלי מסך ירוק. כאילו את האפקט שלו, להעלים את הכל בסביבה חוץ ממכם. אז אוקיי, פה למעלה אתם יכולים לראות בגדול מה אני עושה. נגיד אני בא לפה, אתם תוכלו לראות את זה בגדול, כדי שיהיה לכם יותר נוח. סבבה, אז בואו נתחיל. אני אשתמש בסרט שהרגע, לא זה, שהרגע הראיתי לכם, שהרגע, אשתמש בקליפ הזה, שהרגע ראיתם, אוקיי. עכשיו, כמו שאתם רואים, אני פה, בלה בלה בלה, מדבר, נורא מצחיק, אוקיי, ואז אני יוצא מהתמונה. אנחנו, זה מאוד חשוב שיהיה לנו תמונה ריקה של הרקע. סבבה? עכשיו אני הולך לשכפל את זה, אני לוחץ על קונטרול D, וזה יוצר אותו דבר בול. עכשיו, אני הולך פה על הפריים שבו הכל נקי, כפתור ימני, רגע אני אסתיר, אוקיי, כפתור ימני, טיים, ופריז פריים. עכשיו, כמו שאתם יכולים לראות, אני לוקח את זה אחורה, וזה כל הזמן נשאר אותו דבר. עכשיו, בואו ניקח את זה למעלה בעצם. עכשיו, זה שוב זה שאני זז, סבבה. אני מוריד את זה, רואים רק את המאחורה. אוקיי. עכשיו, אתם את זה, אוקיי, רגע, את המוד, אתם משנים לדיפרנס. אם אין לכם את המוד הזה פה, פשוט תלחצו F4. אתם רואים? זה משנה את כל הלוח עבודה. אוקיי. עכשיו, אתם לוחצים פה ומשנים את זה לדיפרנס. מה אנחנו רואים? רק אותי קריפי כזה. סתם, רואים את מה ששונה בין שני התמונות. בגלל שהרקע נשאר בול אותו דבר, לא רואים אותו. הוא נהיה שחור. ורק אני זה ששונה. אתם רואים? אוקיי. עכשיו, את שניהם עושים להם pre-compose, הולכים ל-layer, pre-compose, ואישור. סבבישן. עכשיו, כנסו, לא. סבב, לא, אוקיי. בוא נלך לפה. עכשיו אתם באים לאפקטים. כן, אוקיי. פה אתם מחפשים את זה, אוקיי, מביאים את זה על התמונה, את זה אתם מורידים ל-0 כדי שהתמונה תהיה בשחור לבן. עכשיו אתם באים ל-levels, זה, וגם מושכים את זה על התמונה, וכאן אתם בעצם מעלים את זה שזה הלבן. אתם רואים? זה עושה את התמונה מאוד בהירה, ומורידים את השחור, כך שאתם תגיעו לתוצאה שרק אתכם רואים, בלי הרקע. כי לפעמים, נגיד, אני מעלה את זה יותר מדי, אתם רואים? גם הרקע רואים אותו, זה לא טוב. אנחנו רוצים שיראו רק אתכם בלבד. ככה, אוקיי, ככה בערך. אוקיי. עכשיו זה, כמו שאנחנו רואים, זה לא בול. זה לא... רגע, אני אפילו טיפה אוריד את זה. טוב. זה לא מאוד מדויק. כי יש פה קטעים שחורים, וזה לא טוב. אנחנו לא רוצים שיהיו קטעים שחורים. אז אנחנו נבוא לפה, נכתוב Fast Blue, וגם את זה נמשוך. עכשיו, זה כבר החלטה שלכם. אתם יכולים להעלות פה את הבלור, ולעשות את המס ככה, אבל הרבה יותר עדיף לשים את הבלור לפני ה-levels. אתם רואים איזה, אתם רואים את ההבדל? רגע, אני אעלה את זה עוד קצת שתראו. זה נראה ככה, כשאני מוריד את זה מתחת, זה נראה ככה. אנחנו צריכים כמה שיותר הבדלים בין לבן לשחור. עכשיו, אפילו אפשר לשכפל את ה-levels הזה, Ctrl D. זהו, מצוין. עכשיו, עוד פעם, אפילו, עכשיו הכל לבן. אוקיי, מצוין. עכשיו, כל מה שנראה זז, זה בעצם חלק לבן. אני
שזה איפה שאני נמצא בעצם. עכשיו בואו תיצרו עוד קומפוזישן חדש אפילו, המשכו את זה לפה, סבבה. עכשיו לפה תכניסו את המסכה עם השחור ולבן רק, אפשר אפילו מעל, ופה בטראק מייט משנים את זה ללומה אינברטד מייט, לא איפה רגע, לפעם לא זוכר, הנה בבקשה לומה מייט, אז השם של הקומפוזישן. אתם רואים? זה חתך את כל מה שמסביבי חוץ ממני. זה כמו אפקט של גרין סקרין. עכשיו רגע, בואו ניקח נגיד איזה תמונה אחרת. אין לא מצאתי תמונה, או אתם יכולים גם לקחת וידאו, זה לא חשוב, אני פשוט עכשיו אקח תמונה פעם רק בשביל להמחיש, ואני אקטין אותה כי היא ענקית לעומת הוידאו. סבבה, עכשיו אני בעצם זז על מרקע של משהו אחר. עכשיו נגיד, כמו שאתם רואים, זה לא הכי מדויק שבעולם, אפשר לראות את ההבדלים איפה זה חתוך, אפשר לראות ממש מסביבי, האמת זה די קשה לראות על הרקע הזה, אבל יכול שהרקע אחר יראו יותר. אז מה שבעצם אפשר לעשות, אוקיי סבבה, עכשיו כדי להעלים את הקצוות האלה כמה שיותר שלא ישימו לב אליהם, אנחנו בעצם ניכנס שוב לחלק השחור לבן, נחפשו קי, תבחרו את לומה קי, נכניסו את זה פנימה. עכשיו פה פשוט תשחקו עם הערכים האלה עד שאתם מגיעים לתוצאה שאתם רוצים. זה כל אחד חלק אחר. אתם רואים, זה התחיל להעלים את המסכה. הנה זה נגיד מאוד מקטין, אתם רואים? עכשיו זה הרבה יותר קטן, בואו נלך נסתכל איך זה נראה, לא פה, פה. אוקיי, אוקיי, בסדר, נגיד ככה, לא, ככה, לא. אוקיי, עכשיו פה אתם יכולים טיפה לעשות פדר, כדי שהבחוץ קצת ייעלם. והנה, אתם רואים? זה נראה ממש טוב. סבבה, בהצלחה בפרויקטים שלכם. אל תשכחו לעשות סאבסקרייב אם אתם רוצים עוד סרטונים מגניבים כאלה שיעזרו לכם לעשות את הסרטונים שלכם טובים יותר, ובקרוב אני מוציא סרטון מגניב, אז תישארו מעודכנים. יאללה ביי.